היי לכולם, אני רוצה לציין לפני הכל שאני אמשיך להעלות עדכונים, קליפים של שאלות ותשובות וחדשות על התקדמות של העונה השמינית של משחקי הכס. אם זה מעניין אתכם, תירשמו לערוץ שלי ותלחצו על הפעמון שליד. הנה מתחילים. את הפרק השביעי נתחיל דווקא מהסוף ולא מההתחלה, כי זה הסוף של העונה ובא לי להתרכז בעיקר ולא בתפל. הפרק היה באורך שלא מבייש פיצ'ר קולנועי שהכיל אותנו בכפית של זהב בכמעט כל מה שהצופים רצו שיקרה בפינאלי הזה. ככה לא בונים חומה. שמעתי כל כך הרבה גרסאות למה החומה נפלה כל כך מהר, אבל אותי זה לא מעניין, כי כשווסיריון הדרקון הזומבי הראשון שראיתי אי פעם על מרקע פתח את גרונו והמיס את אותה חומה, הייתי מרותק למסך ולא רציתי שזה ייגמר, זה פשוט היה כזה מגניב. העיקר שמכרו לנו במשך 7 עונות שבחומה תמונים לחשים וקסמים שימנעו ממי שזה לא יהיה לעבור אותה. הייתי רוצה להסבר לזה בעונה הבאה. איזה כיף היה לראות דרקון זומבי. האש הכחולה והקול המתכתי שהדרקון הוציא מהלוע שלו קנו אותי. זה היה באמת רגע שבחיים לא ראיתי על המסך, והצורה שהם הגישו את הסצנה הזאת פשוט הייתה מדהימה. אני מעריץ את הניין קינג, אני יודע עליו כל כך קצת, אבל הוא פשוט עושה מה שבא לו. מוציא אסי מתחת לשולחן, עם מטלת כידון קרח על דרקון שכמעט חסין לכל דבר, חוץ מכידון קרח מחושב כנראה. מוריד חומה שעומדת אלפי שנים בכמה דקות, וכשהוא עושה את כל זה כשהוא מוביל צבא של מתים שהוא הקים. הוא צריך להקים סטארט-אפ הבחור הזה. איך שלא קוראים לך אתה הגיבור? ג'ון, אגון, תקראו לו שלמה מצידי. הוא המאמי הלאומי שלנו, אחד שבא מכלום, והיה עם טייטל עלוב של ממזר שלג, שהפך לעיני צופים אחרי 7 עונות לטוען החוקי האמיתי לכס הברזל, שהפך לבחיר ליבה של דני, הם הדרקונים, ששווה את ליבם של הלורדים של הצפון. תנו לבחור הזה לעשות פרסומת, והוא ימכור לכם אפילו ביטוח חיים שלישי כרגע. אהלן, שלום, אני רוצה בבקשה לקנות ביטוח אגון ג'ון סנואו למקרה של התקפה על ידי דרקון זומבי. טיריון, יש לך משהו עצוב בעיניים. כולם מדברים על המבט של טיריון בזמן שדני וג'ון מממשים את יחסיהם וטועים מה עובר לטיריון במוחו, כשהוא נראה במבט מיוסר. אולי הוא מאוהב בדני, שהוא לא רצוי על ידי מה שנשאר ממשפחתו, אולי הוא מאבד אחיזה שלו, לא ידוע, ולפי דעתי זניח לחלוטין, ימים יגידו. אני העורב השלישי בעל שלושת העיניים. אוקיי, ברן. אז ברן הוא לא ברן, הוא משהו אחר, והוא מספר לאנשים שהוא משהו אחר, וכולם מביטים בו במבט חלול של יופי, מצוין, כן, לא, תמשיך, תמשיך ככה. וסם הוא אחד מהאנשים שנופל בחלקו שברן יגיד לו את זה. הסצנה של שניהם הייתה די מבדרת, כי היה הייפ סביב זה שג'ון הוא צאצא של טרגריאן, והצורה שבחרו להוציא את האמת לאור הייתה די אוברקיל רצחני, כשסם אומר, אני קראתי שהיה ביטול ניסויים וזה, ואז ברן עם כל הווידוי שלו על מה שבאמת קרה שמה, וכל החיזיון הזה שהיה לו. תודה רבה לחשיפה שלכם, אבל זה היה יכול להיות קצת יותר מעודן. כולם שמחים שליטל פינגר מת, אין לי בעיה עם זה, יש לי בעיה עם זה שהוא מת בשלב יותר מדי מתקדם. פתאום חושפים את הסיבה שאיך שהתחיל המרד בין סטארק ללניסטר, שהכל היה באשמתו, אבל זה לא הזיז לי, כי כשאנחנו בשלב של זומבים בסדרה, תודה רבה לך על השתתפותך. איי שלום, ליטל קטן. טיון גרייג'וי קיבל תובנה שאחותו הצילה אותו, אז הוא צריך להציל אותה. יופי, נזכרת? האיחוד של הרבה מהדמויות של הסדרה גרם לי לרטט בלב, כי אחרי כל כך הרבה פרקים של לראות את כולם נפגשים תחת כיפת שמיים אחת ושני דרקונים, הרגיש לי סופר מיוחד. הכניסה המאוחרת האופנתית של דני, יורון שמתנהג כמו איזה פיראט דאבל קרוס אובר בקסטאבר, סרסי עם הגישה של פח, כאילו דרקונים, כאילו זה לא עושה עליי פוזות. כל היה שם די מסביע רצון, ואפילו רציתי לראות את סרסי שלא מסכימה בקלות, למרות הפחד שהתגלה על פניה כשראתה את הווקר מקרוב, והבינה שזה אמיתי. שמעו, לקבל גם דרקון וגם ווקר ביום אחד, זה הרבה לעשות פרוסס, אז אני יכול להבין אותה. טיריון, נקודה. טיריון היה הדמות של הפרק הזה בי פאר, הוא זכור לי הכי הרבה מכולם, עם כל הקטע האישי עם אחותו והסגירת קצוות איתה, כולל ההקרבה האישית שלו ללכת לדבר איתה למרות שהוא יודע שאולי הוא לא יחזור. ואפילו הנאומים שלו בדרגון פיט היו פצצה. הוא נתן לי הצגה שלפי דעתי גם לא תחזור לו בעונה הבאה. הוא פשוט התעלם מעל כל שאר הדמויות בפרק הפינלי הזה. אני מקווה שאהבתם את הסיקור שלי לפרק האחרון של העונה השביעית של משחקי הכס. אל תשכחו להירשם, לעשות לייק ולשתף. כמו שאמרתי,
אני אמשיך לתת לכם עדכונים וחדשות על כל מיני דברים שקורים מסביב לעונה השמינית. יאללה ביי!